אנחנו בברכת מודים אומרים לדור ודור נודה לך ונספר תהילתך. אנחנו רוצים להודות לקדוש ברוך הוא הודעה גדולה. אנחנו בלי מסכות פה בארץ ישראל ברוך השם, והדוברת של ארגון הבריאות הלאומי הבינלאומי אמרה שבעולם בשבועיים האחרונים עלתה התמותה ועלתה עלו המחלות. מאיפה זה בא? הגמרא אומרת אין תורה כתורת ארץ ישראל ואין חוכמה כחוכמת ארץ ישראל. זה שראש הממשלה פה חכם והמנהיגים פה חכמים ובזכות זה אין פה מחלה, זה בזכות המקום הזה. כתוב 10 קבין חוכמה ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים ו1 כל העולם כולו. כששלמה המלך בונה את בית המקדש, אז הוא חכם מכל האדם אשר על פני האדמה. זה המקום שבו יש חוכמה. אז זה לא רק על העבר שפה התגלתה החוכמה, אלא גם לעתיד. לכן מי שנמצא בחוץ לארץ ורוצה שפע של ברכה מהקדוש ברוך הוא, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה פה. באו לפה. ומי שנמצא פה צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שאנחנו נמצאים בארץ החוכמה. ובעזר השם תזכו לילדים חכמים, לעם חכם, לממשלה חכמה, להחלטות חכמות. וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן.